מתחילים את הקונצרט. אנחנו נפתח עם טריו, למי שאין תוכניה יכול... טוב, אז אנחנו נתחיל עם הטריו.
שפרידלנד תשאיר את האריה מתוך נישואי פיגרו, היא בעצם אמורה להיות בן, בחור, כן? קרובינו. לפעמים קורה שאנשים שרות באופרה תפקידים של גברים. מה שקורה באופרה המסוימת הזאת, שבמשך האופרה הבחורה, שהתחפשה לבחור, מתחפש לבחורה. אוקיי? זה פיצול מאוד רציני. זאת אומרת, במשך האופרה יש לו עוד איזה מקום שהוא מתחפש לבחורה. אז קרובינו, אוקיי? כשהוא מאוהב, הוא לא יודע להחליט אם זה טוב או רע, אם זה קר או חם, אם זה שמח או עצוב. לגמרי מבולבל. כן. במקור היא הייתה הסמלה הצהובה ואיזו תוכנית של נומי פולני שעשתה תוכנית על צבעים והיא נורא רצתה, היו לה את כל הצבעים והיה לה כבר צהוב אז היא ביקשה שיחליפו לסגולה אז הנה כאן השיר עמית תגסי תשאיר לנו את הסמלה הסגולה תודה הבוקר ימון
שהולכת לשיר עכשיו היא מאיה ליפצ'ן, כן? She told me how to do it. ליפצ'ן. Yeah, I'm good. Okay, אז מאיה היא עולה חדשה. She's from South Africa. And she started to study with me just a few months ago. And then we went in straight into the corona. But we continued and we're going strong. And for Maya, it's the first time she's here on this big, big stage. And she's quite small. But she will make this stage bigger. Yes, come and sing for us. Why don't I? And you have your own microphone and you know how to do it. Nachon? Great. Are you enjoying yourself? Yes, yofi. אוקיי, אז תגידו לי, באיזה קונצרט שמעתם פעם גם מוצרט וגם סיה באותו זמן, כן?
אז אנחנו נשמע עכשיו את שיראל, שתשאיר לנו את שנדליר של סיה. אוקיי. לקחת את המיקרופון שלך? יש. כמו ממייה שפעם היו לוקחים לטיול שנתי. אז שיראל תתחבר, ובינתיים אני אספר לכם ששיראל מסיימת י"ב, למדה אצלי שנתיים, והיא גם אומנית, והיא עוד מעט אוטוטו מתגייסת לצבא, והיא... נכון? אוקיי, תפסי לך מקום באור. יופי. Just holding on for tonight. Let me have nothing.
טוב, אני מזמינה, תודה, שירן, יובל. אוקיי, אז יובל משתדרת עם המיקרופון, והיא תשאיר לנו The Power of Love, אבל זה לא זה שאתם אולי מכירים מסלין דיון, זה Power of Love, העיקר שזה Power of Love. גם יובל וגם אופרי לומדות אצל גיל פקר פסנתר, והוא מעודד אותם גם לנגן ולשיר. אז קצת קשה לעשות את קירובינו ככה, אבל שיר ישראלי זה כיף. את מסודרת? כן. נראה לי. אוקיי. אז אופרי בשיר משהו ממני. זה לא, זה, אתם יודעים ששירי פופ תמיד אומרים של מי הם, של הזמרים, הם לא של הזמרים, בדרך כלל הם של מישהו אחר שכתב להם את זה.
אז זה בטח כתוב לכם פה, אבל לחן דור דניאל במילים של סמדר שיר. והראל סקאט גם מבצע את זה.
שאנחנו נשיר אחרון, קודם כל אני רוצה קודם כל להגיד לכם תודה, הורים יקרים. אני נורא מצטערת שלא יכולנו להביא קצת יותר אנשים, אבל אתם מבינים. ותודה על התמיכה שלכם. אתם אלו ששולחים אותם כל שבוע אליי, גם בזום. אז האמת שדי נהניתי מזה. אתם יודעים שכשעובדים בזום אפשר לראות את הפה ממש עמוק. אפשר לראות מה הלשון עושה. ולמורה לפיתוח קול, מורה לפיתוח קול זה אחד הדברים הטובים ביותר. אמרו לי שממש אנשים התקדמו מאוד בתקופה הזאת בגלל הקלוז-אפ הזה בתוך הפה. אז תראו מה שרופא שיניים רואה כל הזמן. אז אני רוצה קודם כל להגיד תודה רבה. תודה לסגל שלנו הנפלא, שבלי אותם אנשים שתומכים בי גם כל השנה, זה לא היה קורה. אז לימור לא נמצאת פה, לימור זאת המנהלת של המקום, לימור אקטה ומשה, הסגן שלה, ומרב שנמצאת כאן, נשארה כאילו כל הערב. תודה רבה מרב ברניה. ותודה למלווים שלנו, לגיל פקר ולאריאל הלוי שנמצא פה. תודה לכם. תודה לפיליפ שעושה המון המון עבודה היום, מחבר כל דבר לכל דבר, ועושה את זה בשקט והצילות. וויטה, תודה רבה שבאת. זו, לא סיפרתי לכם, אבל יש פה נציגים של המורים שעשו לכם בחינה היום. מכיוון שלא עשינו השמעות השנה, אז זרענו פה כמה מורים כדי שיקחו ככה רשמים. אל תדאגו, כבר את הציונים נתנו, אבל הכל, הכל בסדר. אז עמית תשיר את השיר פופולר מתוך המחזמר וויקד, ואני מנסה להוציא את השחצנית חוצה ממנה, ואין ואין ואין, היא כזאת מתוקה ומקסימה. אז תודה רבה לכם, ואנחנו נסיים עם פופולר. Whenever I see someone less fortunate than I, and let's face it, who isn't less fortunate than I, my tender heart tends to start to bleed. And when someone needs a makeover, I simply have to take over. I know exactly what they need. And even in your case, though it's the toughest case I've yet to face, don't worry, I'm determined to succeed. Follow my lead, and yes, indeed, you will be popular. You're gonna be popular. I'll teach you the proper pose when you talk to boys, little ways to flirt with folks. I'll show you what shoes to wear, how to fix your hair, everything that really counts to be popular. I'll help you be popular. You'll hang with the right cohorts, you'll be good at sports, know the slang you've got to know. So let's start, cause you've got an awfully long way to go. Don't be offended by my frank analysis, think of it as personality dialysis. Now that I've chosen to become a advisor, there's nobody wiser, not when it comes to popular. I know about popular, and with an assist for me to be who you'll be instead of dreary who you were, there's nothing that can stop you from becoming popular. You're gonna grin and bear it through your fine popularity.